מה לעזאזל עובר על בריטניה? תקשיבו, יש לי כל כך הרבה מה לספר לכם, שזה יכול לקחת גם כמה שעות. אז יש לי רשימה כזאת, ואני אתחיל אחד אחד, ונראה כמה זמן זה ייקח. אני אנסה לעשות את זה כמה שאתה אומר. כי באמת, אני צריך להחזיק אתכם פה עד הנצח, כי המצב בבריטניה לא קל. לא קל בכלל. עכשיו רשמתי לעצמי כמה נקודות, כמה סיפורים ככה, אנקדוטות ככה, כל מיני מקרים שקרו בבריטניה, כדי בעצם לנסות להסביר מה קורה שם. כי התקשורת כמובן לא תספר לכם את זה, כי קודם כל אנחנו ישראלים, אז אם זה לא עלינו, למחפת. ואם זה לא בהכרח על, אתם יודעים, עידוד התנהגות לא ישרה כלפי יהודים ספציפית, זה גם למי. או שיכול להיות שדיווחו ופשוט לא שמתי לב, אז בואו אני קצת נדבר על זה. טוב, קודם כל אני אתן דוגמה. עכשיו יש אושיית רשת, קוראים לו מאיר טוסי, והוא עושה חדשות ביוטיוב, וכנראה עוד בעוד מקומות. הוא באמת עצמאי, יש לו עובדים והכל, והוא מדווח יום יום את החדשות. עכשיו, בגלל שהוא מדווח את החדשות כפי שהן, ולא כפי חלק היו רוצים שהחדשות יהיו כמובן, כל הרעים הם הבריטים וכל הטובים הם אנשים שהגיעו בשחייה לבריטניה ונתנו לילדים ולנשים שלהם כנראה לטבוע בדרך, אלה הטובים, כן. עכשיו אני לא אכנס יותר מדי לזה כי זה באמת לא רלוונטי. בכל מקרה הוא מקבל איומים על חייו באופן יומיומי, הכל צפוי מקובל, כן, הוא בכל זאת מספר שהי זה עשה ככה וזה שעשה ככה, אז חברים שלו והרבה מעבר לחברים שלו לא מרוצים מזה שכאילו מי אתה בכלל, מה אתה מלשין עלינו, אתם יודעים איך זה עובד? אז אתם יודעים, עכשיו גם מאיימים על משפחתו, הכל טוב ורגיל, כמובן שהרשויות, אתם יודעים מה, צריך לדאוג לבן אדם, לא מתאים, אושיית רשת, אם יעלם ישימו לב, פחות נעים, פחות טוב, לא עושה PR כמו שצריך, באמת. קיצר, הרשויות התקשרו אליו ואמרו, תקשיבו, יש הרבה איומים על חייך, אז יש לנו כמה שאלות בשבילך. עכשיו, מה הייתה השאלה? כן, תגדיר בבקשה מה זה אסלאמופוביה. אני אמצמץ עכשיו לאט, תבינו כמה המצב רע ונמשיך. שלא נדבר על זה שהם רוצים לעצור בן אדם כמו אילון מאסק ודאגלס מורי, וגם הם אמרו שאם נתניהו יגיע ויש לו נגדו צו מעצר, בריטניה תצטרך לשתף פעולה. עכשיו, נתניהו נכנס לרשימה עם אנשים מגניבים לחלוטין כמו אילון מאסק ודאגלס מורי, שגם ישבו מאחוריו בנאום שלו שהוא עשה בקונגרס. עכשיו שאני חושבת על זה, אז באמת עולם קטן. קיצר, הם כולם תחת סכנת מעצר על ידי ממשלת בריטניה שמתקשרת לאנשים ושואלת אותם, אתה מקבל איומים על חייך? אתה יכול להגיד לנו מה אתה חושב שההגדרה של אסלאמופוביה היא? כן, כן, כן. שמעתי גם מישהו, עוד אחד שהוא גם אושיית רשת, קונסטנטין קיסין, התקשר אליו, אתם יודעים, מראיין מהממסד. התחיל לשאול אותו מה התוכנית, איך אתה הולך לנהל את מלחמת האזרחים המממשת וקרבה, והוא כזה, מה? קודם כל, כאילו, כמובן שלא שאלו אותו, פשוט אמרו, איך אתה חושב שאילון מאסק או מלחמת האזרחים הזאת הולכת לקרות? הוא אומר, כאילו, אילון מאסק? מאיפה אני יודע? כאילו, וכאילו, מה זה השאלות המוזרות האלה? אחי, הם פשוט מנסים שתיתן להם, שתדליף מידע על איזה תכנון יש, איך הולכים להילחם חזרה, אתה אושיית רשת שהמוח שלך נראה במקום הנכון, אז איך זה שאתה לא יודע? ואם אתה לא יודע באמת, אחי, אולי תתחיל לדעת, כאילו, כדאי. לא שאני רוצה לעודד שום דבר, כן, אבל טוב שיהיה תוכניות. למקרה ולא יבוא, אתם יודעים, פשוט הערכות מודיעין, שאילון מאסק עושה, בכל זאת בן אדם חכם, מפורסם וזה, אולי הערכת מודיעין שלו לא כזאת גרועה, ויש סיכוי שזה באמת הולך למלחמת אזרחים, אז אני אומרת כאילו, אם יש לך יכולת לחשוב, אתה בעצם מבין מה קורה פה,
אילון מאסק רומז שעם הכיוון הנוכחי זה הולך למלחמת אזרחים, אולי כאילו הדבר החכם לעשות זה באמת לדעת תיאורטית איך לענות על השאלות האלה, וכמובן לעשות כאילו אתה לא יודע איך לענות על השאלות האלה, אבל בסדר בינינו. אוקיי, דברים מעניינים בבריטניה, נגיד יש הפגנות, כן? וכשמדובר בהפגנות אז יש בעצם שתי משטרות. עכשיו זו אותה משטרה, פשוט משטרה אחת, אין לה כוח להתעסק עם אלה שירביצו חזרה, אז הם עוצרים את אלה שלא ירביצו. אצלנו זה יותר מסובך, האמת, יש לנו כל מיני. יש כאלה שפשוט יחזירו מהר לפני שמישהו יבוא ויתלונן על זה שהחזרת חזק מדי, אתם יודעים. ברוך השם. אבל כן, שם אין דברים כאלה, וגם לא מדווחים וזה. היו כל מיני מקרים. אז להסתכל על הפגנה אסור, במיוחד אם זה הפגנה של כביכול נגד מהגרים. הפגנה נגד מהגרים, אם אתה מנסה לדווח על זה, בתור איש חדשות, אולי שהוא לא מה-BBC, או שגם אם הוא כן מה-BBC, אני לא יודעת, הם פשוט עובר אורח, יעצרו אותך. כן, אתה בר עצירה. גם אם אתה אומר, היי, יש לי ערוץ חדשות, ואני פה כדי זה הפגנת ימין, אחי, ישר לכלא. וכשאני אומרת ישר לכלא, אני לא צוחקת, כי גם זוג חמוד, בחור ובחור, שעברו במקרה ליד הפגנה, נעצרו וקיבלו, 2 בכלא ככה? כן, אחרי ערב בינגו, יצאו לטייל, נתקלו ובהו במה שקורה, ונעצרו ל2. עכשיו, נחשו איזה סוג של אנשים מחכים להם שמה, ואיזה מעשה אסור בתכלית האיסור, במיוחד אם הוא בהסכמה. כן, כבר היו מקרים שם שעצרו מישהו עבור, אתם יודעים, הליכה ברחוב או כתיבת פוסט, ושם הוא נכנס לכלא כמובן לכמה חודשים כביכול, אבל בפועל לנצח, כי בתוך הכלא גם יש חבורות אסיאתיות, ככה הם קוראים לזה, חבורות אסיאתיות. עכשיו כשאומרים אסיה, כמובן הכוונה היא יותר לאסיה התיכונה ואסיה המערבית, ולא אסיה יפן. כן, כאילו אסיה, איפה שיש יותר קורלציה עם דת מסוימת. אבל משום הם אסלאם למפגרים, אבל כאילו, איך שהם קוראים לזה, חבורות אסיאתיות. עכשיו, חבורות אסיאתיות האלה, אתה יודע, אם אתה עושה נגדם פוסט ברשת החברתית, והממשלה באה ועוצרת אותך, קודם כל אתה טרף קל, כי וואלה, על זה הכניסו אותך, אז כנראה, למה לא? לכיף, לא? זה ספורט, הרי זה להנאה. אתה כבר שם, כנראה רזק, חוש או שמן, בכל מקרה בטוח לא מהמסובכים, ואתה גם לא בחבורה, כנראה אנשים כמוך, עכשיו יהיה הרבה, כן, אבל כנראה כולם יהיו כחושים כאלה, ומטרה קלה, וכאילו בלי המנטליות יכולת להתמודד, אבל נראה אולי ילמדו, ככה זה אנשים, בני אדם, הם בכל זאת יצורים חברתיים, וגם עם יכולת למידה, אז יכול להיות שיהיה מעניין יותר, אבל בינתיים יש הטיה לכיוון מסוים, ולא רק בזה שאנשים אתם יודעים, עם צבע עור, האמת, מה זה לא קשור לצבע עור, כי עם הצבע עור שלך כהה, אבל אתה לא, התיאות הפוליטיות שלך לא בשמאל, ולא באסלאם, ולא בקומוניזם, אז אתה בן אדם לבן, כן, אבל אם אתה נגיד, כן, מוסלמי, ונגיד אתה נמצא בהפגנה גדולה, ואתה קורא בפומבי, עכשיו תשמעו, כן, עולם קטן, כן? מי לא זוכר את הנאום המרגש של הסכין עולה 5 שקל, לא, עברית קשה, מאוחר בלילה, סליחה. כן, סכין עולה 5 שקל, לכו, קנו. ווואלה, ככה, גם אם זה קצת, אתם יודעים, דהו, כהה, שחוק. לא הכי חד, לא הכי מסונן, אפשר ככה לאט לאט, אתם יודעים, לנסר את החלק הזה שמחבר בין הגוף לראש. עכשיו הוא הציע את אותה הצעה לעשות לאנשי הימין העמוק. עכשיו באמת,
הבן אדם הזה באמת נעצר, כן, אחרי, אמר את זה בפומבי, היה קשה לו לעצור אותו, נראה לי הם היו מנסים, בכל זאת חבר פרלמנט, סליחה לא חבר פרלמנט, אבל חבר במפלגה השולטת, חבר בלייבור, כן, הוא סולק, אולי, לא יודעת מה המצב שם, אין לי כוח לבדוק, כי זה טויח אולי הכניסו אותו ליומיים ככה שיפה, אולי הענישו אותו כמו שצריך, אלוהים יודע, אבל כאלה יש בטח מיליון. קיצר, חבורות יוצאות החוצה, כמובן, הקשיבו לנאום, כמו שאצלנו מקשיבים לנאום. באמת, שם גם הסכין אולי עולה 5 פאונד, כאילו, גם אתם יודעים, אפשר תמיד לקחת מהשכן סכין, ככה מי שמתקמצן. ומצ'טות וזה, והמנפנפי מצ'טות האלה, מקבלים הרבה פחות זמן בכלא מאשר אנשים שפשוט עושים ריפוסט או לפייק ניוז. פייק ניוז, כמו שקרא לזה קיר סטאמר, כן? שדרך אגב אני מחכה שיכניסו אותו, גם הוא מפיץ פייק ניוז, אבל לא, משום הוא עדיין מסתובב חופשי, למרות שהוא גבר לבן. וכביכול כאילו מתאים תראה, מילא שופטים אוכלוסייה מסוימת אחרת מאוכלוסייה אחרת. אבל אתה כבר שייך לאוכלוסייה ששופטים שאם בן אדם אנונימי שנראה כמוך, ומשתייך לקבוצה שאתה משתייך אליה, מבחינה אתנית או היסטורית, ילך ישר לכלא לשנתיים. אז לא הבנתי, כאילו, יש כמה רמות שפיטה יש פה. בסדר, לא ניכנס לזה, בכל זאת מסובך. לא ניכנס לזה. כן, אז יש גל דקירות, פיגועים כל יום, במנצ'סטר, בלונדון. אני הכי אוהבת, אני זוכרת בזמנו, עכשיו הבן אדם הזה, תקשיבו, הוא עדיין ראש העיר, סדיק חן. בזמנו הצדיק אמר, כשהיה ב-2016 ככה, היו, אתה יודעים, גל פיגועים יפה, נגיד, למשל ב-2017 אני זוכרת, היה פיגוע בהופעה של אריאנה גרנדה, מתו 22 איש, היה גם פיגוע באוטובוס, מתו 50 ומשהו איש, אתם יודעים, מוכר, בסך הכל לצערנו. והוא אמר שאין מה לעשות, פיגועים זה, בכל עיר גדולה יש פיגועים, זה ככה זה חיים. לונדון איכשהו התקיימה כל השנים האלה בלי פיגועים, אחרי נס סטטיסטי. פשוט מה שקרה זה שלפני שנות ה-2000, כן, לא היו את הדברים האלה כל כך, כי פשוט זה היה הרבה ניסים. ניסים שההסתברות שלהם 0, וזה לא כי משהו השתנה פתאום ואז התחילו פיגועים. אז מה הוא אמר, הגאון? הוא אמר, זה חלק מכל עיר גדולה יש לה פיגועים, זה הרי בא ביחד. עסקת חבילה. וכשהוא אמר את זה, הישר אמרתי, הוא מתכנן אותם, בוא נגיד ככה. כי רק, מה זה ראש עיר שאומר זה חלק מעסקת חבילה? זה אומר שזאת העסקת חבילה ספציפית שלך, אדוני. אתה מעודד את הדברים האלה, לא בזה שאתה אומר את זה, אלא גם בזה שאתה אומר את זה, אבל בוא נגיד, זה חלק מעיר גדולה, לא, זה איך שזה הוויז'ן שלך לעיר גדולה, כוללת פיגועים. זה כל מה שיש לי להגיד פה. בסדר, אז זה היה ברור שבן אדם שחלק מהתפיסת עולם שלו אומרת, אוקיי, בעיר שאני מנהל יהיו פיגועים, כי בכל עיר שמכבדת את עצמה צריך להיות שגם יהיו פיגועים, יש פיגועים, הפתעה. אני אגיד לכם עכשיו למי שמבולבל, לא, זה לא חובה. מה זה לא חובה, באמת לא חובה, אפשר גם בלי. בסדר, לא ניכנס לזה. מה שכן, אני רוצה להגיד לבריטניה כל הכבוד, כי טיילור סוויפט הייתה צריכה לבטל 3 הופעות בווינה, אבל את ההופעות שלה באנגליה כן היו לה. אז אני רוצה שנייה, בין כל הלכלוך שאני ככה מספרת על בריטניה, מה שלא היה כמובן חוקי לעשות אצלם במדינה, ישר אני אקבל צו מעצר, אם יתפסו אותי, כן? האמת, אני לא יודעת, האמת, ממה שראיתי, זה שיש לי דרכון ישראלי ופרצוף יהודי, כנראה אפילו הרשויות לא צריכות להגיע אליי, מה שנקרא, הבעיה תטופל אולי הרבה לפני, תלוי, אני יכולה גם, זה מדהים. זה עניין של מזל,
ככה זה עניין של מזל, זה עניין של מזל. בסדר. לא סתם נמציא דברים, אבל כאילו ראיתי איך לא מכניסים יהודים, כן, וקצת מתעללים בהם בכניסה וזה, אבל משום מה, אלה ששוחים ומגיעים בסירות, וכשנהיה להם כבד מדי הסירה, משום מה הם זורקים למים דווקא את האנשים והילדים, בסדר, אלה נכנסים חופשיים, כאילו, אני לא יודעת למה. זה לא הדבר הכי מוזר שיש לי פה ברשימה, כשזה מגיע למזוריות של בריטניה. בסדר. אגב, אם ביהודים עסקינן, הייתה שיירה מכובדת, ככה של מכוניות, שמתנוסס עליהן דגל נרניה, בלסטין, שככה בשכונה יהודית אנחנו נאנוס את הבנות שלכם וכו', אתם יודעים, הרגיל. הם נתפסו, ואז הם אמרו, הם ישבו במשפט ואמרו, לא, אבל אל תדאגו, אנחנו רק נאנוס יהודיות. אז אמרו, טוב, נו, זה מלאכת צדיקים. נכון שמלאכת צדיקים הרבה פעמים אנשים אוהבים לעצור, אבל במקרה הזה הם באמת אמרו, אנחנו לא נפריע. מה עוד? המשטרה מדברת ערבית. עכשיו, זה נראה לי המים שאילון מאסק שיתף, שגרם ככה לממשל הבריטי לרצות לשים אותו בכלא כמה שיותר מהר, כי מה הוא פותח את הפה והוא מסוכן הבן אדם הזה, הוא עוד יאיר את הבריטים. לא שהם לא יתעוררו כבר, כן, אבל אולי הוא ייתן להם תקווה. בכל זאת, אם יש לך מישהו שהוא הכי עשיר בעולם, שנמצא בצד שלך, אולי ייתן להם איזשהו שביב תקווה ואור, שאולי יהיה להם אינטרנט, נגיד גם כשהממשלה תפיל את האינטרנט, אז הם יוכלו להשתמש בסטארלינק, בזכות השיח שלהם עם אילון מאסק מראש, נגיד. אז לא מתאים הפתח הזה לזכויות. אז הם רצים לעצור אותו, ברור, זה הגיוני. אז הוא שם, יש כזה מי מפורסם של ילדה קטנה צעירה ומלא בחורים שרירים מאחוריה, מההקשר נראה את התמימות שלה היא כנראה לא תחזיר. ובאותה צורה יש לנו סרטונים של בעצם מפקדי משטרה, מוקפים באימאמים מוסלמים כאלה, שמנים מגעילים גדולים, שנראים כמו, אתם יודעים, קצבים. ואחד כזה, לבן חמוד כזה, הסלאמו עליכום, אללהו אכבר, אללה ירחמו, למוסלמים נתקלים במוסלמים. חברינו הטובים ביותר, נערף, לא משנה. אני רואה שנכנסתי לשוונג הערבית. כן. מכאן נובע, עכשיו, אולי אני קופצת למסקנות, אבל אם יש לך כזאת הפגנה של מפקדי משטרה שנמצאים בעצם במצב של שבי, כן, מוקפים, וברור שהם חוששים לחייהם, ובדיוק כמו השבועים שלנו, מתחילים, הרי אמנם זה באמת שחור ברמות, אבל זאת המציאות, איכשהו כביכול הם עושים את זה מרצונם החופשי. הרי מה, הכריחו את השבויים שלנו לקרוא כל יום פסוקים מהקוראן. עכשיו, זה מה שהם עושים, קוראים פסוקים מהקוראן, על סלאמו עליכום. באנגליה, ערבית זה לא שפתיים שלכם אחים. בסדר, נעשה כאילו יש להם, הם שולטים, כאילו האסלאם לא השתלט שלנו במשטרה. אני מצטערת. כל המפקדי משטרות שלכם נמצאים בשבי, אמנם שבי שכביכול יש להם ככה צמיד עליהם, והם יכולים להסתובב מסביב, אבל הם שבויים. אז מכאן נובע, ואני לא רוצה לקפוץ להם מסקנות, זה שהמשטרה איננה. פשוט איננה. הייתה איזושהי כנראה סיפור שהיה שמועה שהולך להיות הפגנת ימין ענקית, כמובן יצאו כל המוסלמים עם המצ'טות לחפש את המפגינים, אבל לא תוכננה שם הפגנה, אז עכשיו זה היה בכל בריטניה. אז הם התחילו לתקוף כתבים ואנשים בצורה אקראית, כי
וואלה יצאנו מהבית, ווואלה כבר הבאנו מצ'אט, אז כאילו מה, נעשה עם זה משהו, לא כאילו, ויש מצב שזה בכלל היה איזה מישהו מפקיסטן שהתחיל להמציא, שהולכות להיות הפגנות. כביכול הם דיברו עם פקיסטן, להגיד, היי, תעשו עם זה משהו. כן, אני בטוחה שלפקיסטנים יושבים שם אנשים שאומרים, כן, בטח, נעצור. איזה סטוריה, בטח. ככה אני חושבת שזה יהיה. עכשיו, אל תפסו אותי בפרטים, כן? מה שקורה שם זה פשוט לא יאמן. בואו נראה מה עוד יש פה, מה רשמתי לעצמי. אני חושבת שמיצינו. בכל מקרה, אני רוצה להגיד, עכשיו עשיתי סרטון באנגלית גם, כן, לעם הבריטי, כי השאלה של האם זה הולך לכיוון המלחמת אזרחים. קודם כל, אני רוצה להגיד, המצב הזה שיש לך אוכלוסייה שנלחמת באוכלוסייה מוסלמית, ויש ממשל בריטי שבעצם משתף פעולה עם האסלאמיסטים ומנסה כל הזמן לעשות כאילו פשרות ושיהיה שלום, אחווה ושקט ולהגיד היי, כדי שיהיה איזון, כן? לא אפשר להגיד רק האסלאמיסטים רעים, אז צריך גם להמציא על הצד השני שהם ימין קיצון או כל מיני שטויות. זה לא פעם ראשונה שזה קורה, כן? זה סיטואציה שקרתה בעבר, ובפעמים שעברות שזה קרו היה מצב של חילופי אוכלוסין ובעצם פיצול של שטח למה שבדיעבד הפך להיות לכמה מדינות, נגיד בהודו. ההינדואיסטים הפכו להיות המפלצות, אכן, והמוסלמים הם אנשי אהבה ושלום, והם קיבלו ככה את פקיסטן, ואגב, כמו עזה והגדה המערבית, היה גם מזרח פקיסטן שעכשיו היא בנגלדש, ועכשיו אבל זה כנראה חוזר להיות פקיסטן, לא משנה, היה שם גם רצח עם שהיה, רצח עם שיהיה, בקרוב הכיוון, אתם יודעים, אותו כיוון כמו שאנחנו רואים בבריטניה, אנחנו רואים שיש גם כיוון בבנגלדש, בריטניה אני עוד חושבת שזה, אני לא יודעת אם זה יגיע לאותו מצב, הוא יכול להיות, האמת, יכול להיות, אני יודע. כן, זה היה, וגם פה זה היה, כן, רק שאנחנו פעמיים, כן, גם לקחו לנו את יהודה ושומרון ועזה, אבל בסופו של דבר לא באמת לקחו את השטח, כי כשקמה מדינת ישראל, הם לא עשו את החלק שלהם, אז זה שטח שלנו. אחר כך זה נכבש על ידי הירדני וזה, ושחררנו אותו והכל, ואז חרטטו עלינו כל מיני חרטוטים, ואמרו היהודים האלה רעים, וניסו להסתיר שהמוסלמים הם אלה שגם, אתם יודעים, הכל יחסי בחיים, אבל יהודים גם יש להם קטעים, כן נגיד, לא מתאים לנו נגיד שאונסים את אחותינו, יש נטייה קצת לחוס ולשרוף כפר שלם, עיר שלמה, יש נטייה, כן? הצד השני עושה את זה, כן, אתם מכירים את הצד השני, אין לי צורך עכשיו, אני עייפה מדי להיכנס לזה. מה אגיד? עשו את זה להודים, זה מצחיק אותי שהממשל הבריטי, כן, המנדט הבריטי, משתף פעולה עם אסלאמיסטים ומנסה להפוך את הצד השני, אם זה ההודים, ההינדואים או היהודים, לימין קיצון, כמו שהוא הופך את האוכלוסייה שלו עכשיו לימין קיצון, וכולנו, כל מי שרואה שזה קורה כבר פעם שלישית, קשתי, אם עובדים עליכם פעם שלישית, אתם באמת, לכו ללמוד היסטוריה, זה עצוב. אמרתי לבריטים, תקשיבו, תלמדו מהטעות הקודמת, אל תגיעו למצב שעושים לכם חילופי אוכלוסין ולוקחים לכם שטח. כן, ואני מדברת גם על ירדן, ירדן הייתה אמורה להיות שלנו. וגם אל תגיעו למצב שאתם הופכים להיות מיעוט בארצכם. כי אתם יודעים, אצלנו זה היה ספציפית עם הרבה חיסולים המוניים, כן? אצלם זה אולי גם יהיה ככה. אני לא רוצה ככה, אני פשוט אומרת, אל תגיעו לזה, די, כבר היינו, אין תירוץ, אתם יודעים לקרוא ולכתוב, הספרים נמצאים שם. זה לא שיש תירוץ, אין אוריינות, יש אוריינות, לכו ללמוד, זהו, די, אתם יודעים לאן זה הולך. אז אני מקווה זה ששאלו אותו, איך הולכת לראות מלחמת האזרחים, כדאי שתדע, אחי, כדאי שתדע, אל תשתף איתם פעולה, אבל כדאי שתדע.
זהו, פעם שלישית גלידה, אולי הפעם לא יהיה חלוקת שטח, נראה. אולי הפעם השלישית בעצם תתקן את השתי פעמים הקודמות, אם אנחנו ממש אופטימיים. בסדר, ככה לאט לאט, יאללה. טוב, תעשו אהבתי, תשתפו עם חבריכם, תגיבו. יש לי גם כמה לינקים לקישורים למקומות שאתם יכולים לתרום לערוץ הזה. אגב, שמתם לב, שמאלנים נותנים כסף לשטויות שלהם, אוקיי? ואז הורסים לנו את הכל. למה? כי יש להם תקציב. למי אין תקציב? לנו, לימנים. אז תוכיחו אחרת, בבקשה תוכיחו אחרת. בדיוק שמעתי פודקאסט היום ואמרנו, כן, הנה אנחנו עושים, הימנים הולכים להילחם חזרה, יאללה, תפתחו, ימנים יתחילו להילחם חזרה כשהם יתחילו לפתוח ענקים. אמרתי דווקא חכם מה שהוא אומר, אני צריכה להשריץ את זה גם פה בערוץ, כי גם אני באמת מנסה להילחם חזרה פה. אז די, אי אפשר שרק השמאל נותן לכל מיני חבורות וארגונים שמטרתם לשרוף הכל. אנחנו רק פה כדי לדבר את האמת, זה כבר הרבה. נתראה.